מאיפה מתחילים? אם אני רוצה הדרכת קלה, מה אני עושה? יש כאילו את הרבנות, ויש את זה, ולכי תתחיל לחפש מדריכה, לכי תתחיל לחפש רב מחתן וזה. יש היום ארגון, תחלת הוא נקרא, הם עושים בשבילך את כל הפרוצדורה, את משלמת להם איזה סכום מסוים, אני חושבת ש180 שקל, משהו סמלי, והם עושים בשבילך את כל הבירוקרטיה, טפסולוגיה, מחברים לך לפי הצרכים שלך, לפי מה שאת צריכה, רב שהכי יתאים לכם, מדריכת קלות שהכי תתאים לכם, מלווים אתכם בכל את יודעת, מגישים את הבקשה לרבנות, מוציאים לכם את התעודת נישואים. באמת שאני לא יודעת מה צריך לעשות לפני... כשאת תיכנסי לזה, זה לבוא למשרדים שלהם, לפתוח תיק נישואים, לשלוח להם כל מיני תעודות לידה, ואז את צריכה למצוא רב מחתן, והוא כאילו צריך לתת אישור שהוא חיתן אתכם, ולחזור עם זה לרבנות. אז פה הם עושים בשבילך הכל. מוצאים לך את הרב, מוצאים לך את המדריכה, פותחים לך את התיק, סוגרים לך את התיק. ואת מכירה את מי שמוביל את הארגון הזה? או... כן. האג'נדה היא שבאמת להקל על זוגות. כל מה שצריך בשביל להינשא כדת משה וישראל.